אז להכין עוגת שכבות זה לא תמיד פרויקט שמשתלט על כל המטבח, כמו המתכון הקודם. עכשיו תהיה פה עוגת קסטה. ממש כמו הקסטות של פעם שהיינו ילדים, בשתי שכבות, שלא צריך לבחור אם מתחילים בווניל או בשוקולד, בכל ביס יש משניהם. אז אני מתחילה להכין את שכבת השוקולד. יש לי 100 גרם שוקולד מריר עם חצי פחית של חלב ממותק מרוכז. זה עולה על האש. יש לי קיריים עם להבה חזקה. סיר עם תחתית עבה, אז לא יקרה כלום לתערובת. היא לא תישרף. פשוט תתחמם לאט לאט. השוקולד ימאס. ואני יכולה להתחיל להכין את הקצפת. מה שאני מכינה זה בעצם גלידה ביתית. חצי וניל, חצי שוקולד. וזה אומר שמנת מתוקה, חלב מרוכז וכמה תוספות. תערובת השוקולד נמסה. ויש לי פה הרבה קצפת. שני מכלים של שמנת מתוקה, שאני מחלקת בין שתי קערות. אחד מהחצאים מקבל תמצית וניל, ואת שאר החלב המרוכז. חצי פחית, מה שנשאר. אני מערבבת בעדינות יחד. אותו דבר עם תערובת השוקולד, חשוב לתת לזה טיפונת להתקרר, כדי שהקצפת לא תהפוך בחזרה לשמנת מתוקה, שהיא לא תימס לנו לגמרי. לקקן חדש, שוקולדי וערבוב. המרכיב הבא והאחרון שלנו זה ביסקוויטים של קסטה, ממש ליד הביסקוויטים הרגילים שאנחנו משתמשים בהם לעוגה. יש חבילות שכתוב עליהם ביסקוויטים לקסטה, תפתחו את העיניים, תמצאו אותם בסופר. התוצאה היא ממש כמו הקסטה הקנויה, אבל עם גלידה ביתית, עוד יותר טעימה. תבנית מלבנית. אני מרפדת אותה בנייר אפייה. חתכתי את הנייר לגודל. מתאים לתבנית, עם קצת אוזניים שאפשר יהיה למשוך את זה החוצה. ועכשיו אני מרפדת בביסקוויטים. אני בכלל לא מרטיבה אותם. הם עדיין התרככו לאט לאט במקפיא, אבל לא מאוד. העוגה הזו, עוגת הקסטה המשפחתית שלי, היא בשתי שכבות, כדי שלא נצטרך לבחור בין השוקו לווניל. השכבות הזו נכנסת לפריזר לכמה שעות טובות, 4-6 שעות, אני פשוט מעדיפה להכניס אותה לכל הלילה, ובבוקר למצוא מלא מלא קסטות שרק מחכות שאני אחתוך ואפריד ביניהם. נכסה. כדי שזה לא יתפוס ריח לא נעים במקפיא. והנה העוגה מוכנה. בזכות הנייר היא נשלפת לי החוצה בקלות. אז מה היה לנו? חלב מרוכז, שוקולד, תמצית וניל, שמנת מתוקה וביסקוויטים. וסכין קטנה שהולכת להפריד בין הקסטות. אם הגלידה קרה מדי, אתם רואים שקשה לי לחתוך, נותנים לזה 10 דקות לנוח על המשטח, להפשיר טיפה. בקיץ 2-3 דקות. ואפשר לעשות ככה. רגע, זה רק חצי מהתענוג. קצת שוקולד מומס. אפשר להכניס את זה ככה למקפיא והשוקולד יתקשה. ואפשר גם לעשות ככה. יש חוות זה כיף.